הפודקאסטים של 103 FM. עכשיו, 2-4. בקיצור, 2-4. צהריים טובים לכם, מאזינות, מאזינים, חברות וחברים, צופות וצופים שלנו. יום שני, 4 בנובמבר 2024. 4 בנובמבר, אחד מאותם תאריכים שחקוקים לנו בזיכרון. 4 בנובמבר, 6 באוקטובר, 7 באוקטובר, 11 בספטמבר, נכון? כן, תאריכים שחקוקים בזיכרון. מה עוד, 9 באב? פחות. אוקיי, 2-4. באולפן רון שלום, שאומר שלום לידידו הגנרי. יואב כהן שם גנרי, שלום לך. שלום רון, שלום המיוחד, היחיד במינו. אוהו, יפה. מה איתך? מה יש, מה אתה... מה, קצר, כן, נו, מה? מה קרה לך? למה אתה כזה קר אליי? מה אתה... מה אתה מרגיש? אני מרגיש שאתה מנוכר. נו, בסדר. אני מרגיש אותך, אחי, אתה לא יכול לעבוד עליי. נו, עזוב, מה קורה? עזוב, נו, עזוב, שלום. מה קרה לך? מה קרה לך? לא משנה, אוהב, תני להגיד שלום רגע לדני קרפל, שלום. שלום, שלום רון, מה שלומך? שלום יניב מורוזובסקי. היי, צהריים טובים. מה שלומכם? בסדר גמור. טוב, איך אתם? אתם בסדר? אני, כן, אני... נו, בסדר. לא בא לי לדבר איתו, לדבר איתכם. רון, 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 אני מגיש איתך את התוכנית, נכון? מה קרה לך? דבר אליי. מה? איך אני... נו, מה? תן לי לדבר עם מה? אני אדבר עם דני ועם יניב, מה הבעיה שלך? דבר עם דני ויניב, אתה יודע, סבבה. איך אתם, מה שלומכם? בסדר, אני יודע. מה קורה? מה קרה? סתם, אני בדאון, האמת, אני בדאון מיום חמישי, מאז שהתפוצצה עוד פרשיית ריגול, איראנית כמובן, בארץ, אז אני בדאון, וזכותי לדבר עכשיו עם יניב ועם קרפל. מה הייתי? מה קרה? מה? אני לא מבין, אתה לקחת את זה קשה, את המרגלים האיראנים, מה אתה... כן. אתה ראית את הבחור מבני ברק? ראית את ה... בוא נראה לך אותו. בוא נראה לך. ראית? ראית? שים לב. אשר בנימין, רגע, תן לי לראות. אשר בנימין וייס, תושב בני ברק. בחור בשנות ה-20, תראה את התמונה. כן. תראה את התמונה. זה הוא? כן, כן. כן, זהו. נראה כזה כמוני כמוך, אתה יודע. יותר כמוך, פחות כמוני. בוא. בסדר, נו, אז הוא יותר דומה לי במקרה. בסדר, נו. נראה כזה מלח הארץ, אחד כזה שאתה אומר, וואלה, הייתי רוצה שיתחתן עם הבן שלי, עם הבת שלי, עם הבן, עם הבת, עם הבת שלך, עם הבן שלך, עם הבת שלך. אל תערב אותי, אל תערב אותי. אני התכוונתי מטאפורית. לא, גם לא מטאפורית, שלא יתחתן לו עם הבן שלי, לא עם הבת שלי, עזוב אותי. בוא נשח, רון, מה קורה? מה לקחת את זה כזה קשה? מה יש? לא, תראה, אני רואה את התמונה, אני רואה את התמונה שלו, ואני אומר, וואלה, אתה רואה אותו, אתה אומר, זה יכול להיות כל אחד מאיתנו, שכן, חבר, שותף. כן, כן. שותף. מה? מה? יואב, מאיפה לי לדעת שאתה לא סוכן איראני? רגע, תרציני? אני נראה לך צוחק? מאיפה לי לדעת שאתה לא סוכן איראני? אני? אתה? איך אני? אתה נראה הרבה יותר איראני, דרך אגב. תקשיב טוב, הם מעבירים את הכסף בקריפטו, בארנקים דיגיטליים, דרך כל מיני, אני יודע קריפטו, אני יודע להתעסק עם מחשב בכלל. אתה יודע, אין לך מושג בזה, אתה לא זה. אז רגע, אתה באמת חושד בי? כן, אמיתי, אמיתי, לא בא לי לעשות איתו תוכנית, קרפל, אני אומר לך את האמת. לא, הוצאת לי את החשק. רון, מה? אני לא מרגל איראני. זה בדיוק מה שמרגל איראני היה אומר. נכון, נכון, הוא צודק, נכון, זה מה שמרגל איראני היה אומר. כן, אתה יודע מה? תראה לי את ההודעות האחרונות שלך בטלפון. קדימה. בוא נראה הודעות אחרונות. מה זה, כל ההודעות מאמא שלך? נו, כשהיא לא מתקשרת היא שולחת הודעות, נו מה אני אעשה? זה דחוף, למה אתה לא עונה לי? למה אתה לא עונה? מה שלום אסי? טוב, אני מתקשרת. תקנה פסטרמה לאבא. כן. יואב, תקנה פסטרמה. יואו, כמה פסטרמה הוא אוכל, דקלי? כן, אני צריך לקנות לו פסטרמה. תראה לי שנייה. יואו. אתה זוכר שרון לא הביא מתנה לאסי? אני זוכר, רון, אני זוכר. כך, תן לו את זה. תן לו, אה. פתאום לא מוצא את בעיניך ההודעות. תראה לי רגע. יש פה גם כזה של פישינג, תלחץ. מידע, בזמן לא העברת מידע לאף אחד. אתה צודק. כן. רון, אני באמת, אני אין לי מה להסתיר, ועכשיו אתה מאמין לי? אתה יודע מה? תראה לי הודעות בפייסבוק. תראה לי הודעות בפייסבוק. אני לא מראה לך הודעות בפייסבוק, אחי. תראה לי הודעות בפייסבוק. די, תפסיק, הגזמת, זה הפרטיות שלי, רון. הפרטיות שלך. זה הפרטיות שלי. אתה לא מוכן, כן. הם בדרך כלל פונים... בפלאפון, מה יותר פרטי מהפלאפון? הם פונים בדרך כלל ברשתות החברתיות. תראה לי את הגבר. סבבה, הם פונים ברשתות החברתיות. תראה לי פייסבוק, לא, תראה לי את הפייסבוק. חברים, מהירה.
יואב מרגל, בדוק הוא מרגל, מהירה. תעשה לי טוב, היה אני. לא נורמלי. התקשרו למשטרה. הוא לא נורמלי. אל תגידי לא נורמלי, הוא מרגל. לא, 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 רגע. די, רון. מה? רון, הוא לא מרגל. הוא לא מרגל? הוא לא מרגל. אה, אתה מגן עליו? לא הבנתי. אני עכשיו מגן עליו, כן. בינינו? מה? אני חושב שאם כבר אז... אז קרפל מרגל. מה? אם אתה מגן עליו, אתה מרגל, נשמה. אני לא מרגל! קרפל מרגל! קרפל, אתה מרגל! אני אומר שאני לא מרגל! זה בדיוק מה שמרגל היה אומר. יו! ישו לו משטרה. קרפל? שניים עד ארבע. בקיצור. ארון, מעניינים. אז איתו אותי צמי, אללה. צמי, אבל למים או לקפה? למים. מהבר, אני בא לי לשתות מהזרנוק של הבר, יענו להשפריץ לתוך הפה. וגם בוא, קפה זה 90% מים. נכון. איזה גאון. איזה מזל שיש לכם פה עידני, קרמל הגאון. אתה יש לך פלטפוס, לא? אה, היית בפלטפוס. אבל איך הרגל, יש לך פלטפוס? אתה יודע מה ההפך מפלטפוס, קרפל? מה? אולפוס. לא ידעת. מה תוכנית טלוויזיה ממש גרועה שאף פעם לא נעשתה. היי, בואו, אתם שטחיים, אתם תקשיבו טוב. כן. פלטפוס זה רגל שטוחה. נכון. לשטחיים. נו. אולפוס זה שיש לך ככה, יענו כזה גבעה כזה, הפוכה. אני חשבתי שזה ברידג'פוס, זה נקרא. מה קרה? אתה לא מבין כלום, אתה בכפות רגליים, אתה. למה לך יש אולפוס בגלל זה? מי אתה שתיכנס לי לבעיות בריאות? לא, רק התעניינתי. איזה אולפוס, נראה לך יש לי אולפוס אני. הלכה, טוב, תקשיבו רגע. מה שמעת? יש שמועה. מה שמעת? איפה מורוזובסקי? קרא למורוזובסקי. מורוזובסקי! מורוזובסקי! אני פה. אוקיי. יושב לידך. שמועה, אח שלי. לא זיהיתי אותו. לא זיהיתי. תגיד, מה, זה נכון? שמה? שמועה שכולם מדברים עליה. מה, איזה שמועה? אישי לוי צריך להגיע? אישי לוי יבוא אלינו לאולפן! אישי לוי! המקורי! לא מאמין לך. כן, כן. שומעתי יום חמישי יש לו הופעה, בריד, אם אתם משיגים לי כרטיסים ממנו, וואלק, אתה יודע מה? נבקש. נבקש בשבילך. לא, אני לא יכול להבטיח. אתמול, חברים, התפוצץ סרטון ברשת, של בחורה מדהימה, לבנונית, שאלתה סרטון שבו היא פונה לדובר צהל, אביחי ידרי, ומבקשת שעתיים של הפסקת אש, למה? כדי שהבנות הלבנוניות יוכלו לטפח את עצמן במספרה, לעשות ציפורניים, להתאפר. יופי. כן, קצת להתייפות. קצת אסתטיקה. אביחי ידרי, הדובר צהל שלנו, העלה סרטון תשובה. ובו הוא מפרגן ללבנוניות ואומר להן שבשביל זה צריך למגר את חיזבאללה. הצלחנו לאתר את הבחורה הזאת, כן? כן, מהירה? כן, יש לנו אותה על הקו. ונגיד עכשיו שלום לנבילה טאצ'אפ. אהלן עליק. שלום. תגידי נבילה, מה בדיוק אמרת לאביך הידרי? يعني اكتر بنت مدروطة على وشها كرة ارضية هي البنت اللبنانية ولعمت بعد نحن البنايات يعني عملونا ساعتين وسط طلق النار بس تنروح استنمونا بشعرتنا نعمل تفشر نو تاتشاب بوتوكس فيلر انتي ايجينج ليفتينج درمو كوزميتكس فوتو ايجينج نحن تحت الحرب بدم صفام נבילה, יש לך שפה? איו עליק, יא בן. איו עליק. תגידי, את מדברת עברית? את מבינה אותי? איו, אני מדברת קצת עברית, קצת אנגלית, קצת יידיש. מה? איך הגעת ליידיש? הגעתי ברכבת. אוי, נו, נבילה, נו, באמת. לא, ביידיש זה נשמע יותר מצחיק. אוקיי. איו עליק. אז בואי, תגידי לנו. יעני אקטר בנת מדרוטה על ושה קורה ארדיה, הלי בנת הלבנניה. ולעמד בעד נחנה אלבנית, יעני עמלונה סעתן וסת לאק הנער. אסתן רוח, אסתן מונה בשערתנה. מה היא אומרת? גם לתפשר נוטאצ'ה בוטקס, פילר, אנטי אייג'ינג, ליפטינג, דרמו קוסמטיקס, פוטו אייג'ינג, ושפם, כמובן. תחת אל ארד. אז בואי, ספרי לנו בבקשה. איך קיבלת את האומץ הזה? ככה, לפנות לדובר צהל? תשמע, יא אבני, המצב הקוסמטי שלי התחיל לחמיר. איי, יקר. איך אומר עדן חסון? גדל לי קצת זקן. גדל לי קצת זקן על הצלקות.
ולמילים שלי התאמתי מנגינות. וואה, איך היא קוראת יפה. הגיטרה הזאת שפתרה לי בעיות. כן, כן. כמה בעיות. כמה בעיות. רוב הזמן לבד. אדראי, אנא בחבק. קלוש בחבק. וואו. אני אוהבת אותך. וואו, וואו. אדראי. וואו, גברת אצ'אפ, האמת, את ריגשת אותנו מאוד. לא ידענו. אני מקווה מאוד שהמלחמה תסתיים, כי לנו אין שום דבר נגד העם הלבנוני. אנחנו רק נגד חיזבאללה. אני יודעת, חמודי. תעשי לי רק טובה אם אתה יכול, כי אתה בטח איש תקשורת ומכיר את כולם. מה את רוצה שאני אעשה? תמסור דש לאדראי. וואלה. תגיד לו. انا بحبه واو تجيب له عندي بالمسطر 0-4-4-3-4-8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 
هاي البنت اللبنانية ولعمت بعدها نحن البناية يعني عملونا ساعتين وهسا اطلاق النار هسا نروح استنمونا بشعرتنا نعمل تبشر نو تاتشب بوتوكس فيلر انتي ايجينج ليفتينج ترمو كوزميتيك فوتو ايجينج بسطام אוקיי, תודה רבה, תודה רבה לך, תודה נבילה, שיהיה לך בהצלחה. מי נכנס לנו לאולפן? ישי לוי! תימני, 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 שלום חברים, שלום. ישי! איזה כיף שבאת. מה זה כיף? האיש הזה כל הזמן מחייך, רק שתדע קודם כל. איזה כיף שהוא הזמין אותי, איזה כיף שהוא הזמין אותי. תגיד לי, מה, אני צריך להזמין אותך? אתה יכול לבוא לפה לבד, אנחנו... ברור לי, אבל יותר כיף ש... תבוא, בסדר. יואב, קודם כל תכיר את יואב, שותפי יואב כהן. נעים מאוד. נעים מאוד. זה יהיה... בסוף אנחנו נראה. בסוף נראה, נעים מאוד. נעים, בינתיים רק נעים. רק נעים. אם כן, זה קורה. ישי לוי, חיים שלי! למה הוא לא שומע את עצמי? למה הוא לא שומע את עצמו? מבזק הספורט המקורי של אהרון אהרון בתוכנית 2-4. עשים נושים בליים. ועכשיו, גבירותיי ורבותיי, ליד המיקרופון האיש והגדה, אהרון אהרון מאצ'ו, קבלו אותו. צהריים טובים לכם, אני מתרגש. אגדה יושבת פה לידי, ישי לוי, אבל אני לפני הכל אגיד תודה לרן לויצקי, סגית פאר, ברק קיסר, דורון אורן, יגאל קבב, יעקב בגלה. יום הולדת, אתה יודע למי יש יום הולדת היום, יואב? למי יש יום הולדת? לא תאמין. למי? דוקטור ריפקי קורנס. מוכר לך השם הזה? מוכר לי השם קורנס. מה, היא גם מתעסקת בקונדסים? כן. אימא של הקונדס. עולה! מזל טוב ריפקי. רופאת ילדים, תהיה איתה בקשר, למה אתה אולי תצטרך אותה. יאללה, אני אקשיב את המספר. 60 עגול. 60 עגול? עגול. יאללה. היא אחראית לסמטוחה הזאת. אני רוצה לדבר איתה אחרי השידור אחרי השימוע בלידה הגעת בזמן? כל הילדים פגים לא נהיה להגיד טוב, אתם רוצים להתחיל? יאללה, קדימה נתחיל אוקיי, אוקיי, יאללה, בוא נתחיל בוא, אהרון יאללה, בוא נתחיל אז עם מה נתחיל? אני רוצה להתחיל קודם כל עם הקבוצה שלי שמובילה את הליגה עכשיו נותנת הצגות בטדי ישי וואלק, אתה יודע, ביתר ירושלים עכשיו היינו מקום ראשון. שמעתי, שמעתי. כן, ואתה יודע, רמי דנוך, אתה מכיר אותו. ברור. גדלנו עליו על רמי דנוך. ברור. וואלק, אנחנו עושים לו קאמבק עכשיו עם השיר של ביתר. באמת? מה קרה לך? יאללה, יאללה, יא ביתר, איזה יופי של קבוצה, איזה יופי של תרגיל. יאללה, יאללה, יא ביתר, מנורה על החולצה וכדורגל מברזיל. כבוד והערכה לרמי דנוך מחר שפרלה דנוך תבוא לפה תהיה עירני קורנס מתי שפרנה דלוך פרנה דלוך תהיה פה מחר אז אנחנו נספר איפה הוא מופיע יאללה יש לו הופעה חבל לך על הזמן ואני רוצה להודיע לכל תושבי ירושלים כי זה באזור זה בית שמש נודיע על זה מחר יאללה בוא נתחיל קדימה בוא נתחיל רגע אהרון תגיד אתה לא אוהד מכבי אבל אתה לא אוהד מכבי תל אביב
לא, זה לא אני, זה בדמות, נשמה. מה? ברון שלום, הדמות שאני עושה של רון שלום. כשאתה משחק את רון, אז הוא אוהד מכבי? כן, הוא אוהד מכבי, אבל אני... אבל אתה אוהד ביתר. אני אוהד ביתר ירושלים. הוא אוהד מכבי, הוא אוהד מכבי. אני התבלבלתי. כן, לפעמים אני מתבלבל. תשמע, יואב, אני מתרגש, לא יכול, איש הלוי פה... תשמע, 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 איש הלוי... אין לי לשמוע אותו עושה בלנס כל היום, באמת. כן, אני... לא יודע, בואו נעשה... תודה, לא יכול, איש הלוי, אנו אגדה, אני יושב מולי, איך אני יכול לעשות ספורט? אני גם גם, אח שלי, מה אתה רוצה שאני אעשה? בוא ננסה, בוא נראה איך זה עובד לך. יאללה, זריז, יאללה, זריז. היום הדרבי החיפאי בטדי, אבל על זה אני רוצה לדבר איתך. אז לא הבאתי, אם לא על זה אתה רוצה לדבר איתי, אז למה אתה מדבר איתי על זה? האמת אתה צודק, טוב, אתה צודק. אז על מה אתה רוצה לדבר איתי אם לא על זה? על אולימפיאדת החורף, אהרון. אז דבר על אולימפיאדת החורף. אולימפיאדת החורף, תתקיים בפברואר 2026 במילאנו, ב... קורטינה? קורטינה. כן, בטח, בקורטינה. נו, אבל איך זה קשור אליי, איך זה קשור לאישי לוי, איך זה קשור למה? קורטינה 77. כן, היה לאוטו כזה, הדגל כזה. פורט קורטינה. היא נוסעת גם על שלג אבל, אישי, היא נוסעת גם על שלג, הקורטינה. הכל נוסעת, חוצים, ברזלים, שלג נוסעת. לא, באמת, יואב, דבר על... זה לא קשור, בסדר, אתה צודק, זה לא קשור, אבל ישראל תשלח בין 8-12 ספורטאים. נו, אז קרפל, לא הבאתי מה רוצה מני, אז תשלח בין... למה? כל כך מעט, אבל רציתי... אתה שואל אותי בתור ידען. בתור ידען ספורט, בתור פרשן ספורט בכיר. כן, אתה שואל... מה, למה כל כך מעט חבר'ה היו באולימפיאדת החורף? אני אסביך, אח שלי, זה נבחרת ישראלית, אתה מבין? עכשיו, חורף, סבבה, שלג, קר, רטוב, גשם... לא נעים, אף אחד לא בא לו לצאת מהבית. לא רוצים לצאת, כן. כולם רוצים לשבת על הצ'רפאיה בבית מול הטלוויזיה עם קוסטי, עם איך אתה שוטט את התה שלך? נאנה. נאנה, שיבה, איך אתה שוטט את התה? על הצ'רפאיה? ג'ינג'ר. ג'ינג'ר, אין, אתה מבין? על הצ'רפאיה? על הצ'רפאיה, על הספה, מה קרה? מה אף פעם לא הייתה עיראקי? לא הבנתי, נולדת ככה? לא יצא לי להיות עיראקי. אז תדע לך שפספסת הרבה. כן. אני אומר לך לוי פה, אני רוצה תכף לדבר איתו. יאללה, סגור את הספורט. סגור את הספורט, סגור את הספורט. קדימה, סגור את הספורט. זה קרה. מה קרה, מה קרה, מה קרה, מה קרה, מה קרה? הבנתי שאתה הולך... יש לה שפעת, יש לה שפעת. הולך לעשות עם אהרון אהרון אחרי... כמה שנים השיר הזה? מתי יצא ריקוד רומנטי? ריקוד רומנטי, הוא לא זוכר כבר. מה שאני זוכר זה שעמדתי במשרד הרישוי להוציא את הרישיון, ופתאום אני שומע טלפון. לא הבנתי שזה, הם מקבלים על זה כסף. לא הבנתי. נשמה, זה לא היה ריקוד רומנטי, זה היה יש לך שפעת, מה ששמעת. כן, יש לך שפעת. באמת שיש לך שפעת, הצליח לא פחות. זה היה להיט ענק. זה היה להיט היסטרי. עשינו את זה פעם אחת פה. עשינו את זה. אצל דידי, כן, עשינו. יכול להיות, יכול להיות. אבל היום הם הולכים לעשות פה... ביצוע מחודש. ביצוע מחודש לשיר הזה, והולך להיות מדהים. בגיל 17... מה הוא עשה, יואב, אתה יודע? מה עשה בגיל 17? מה הוא עשה בגיל... אתה יודע מה אני אשאל אותך? אוקיי, סבבה, הייתך שלוש אופציות. יאללה, קדימה. הוא היה סנדלר. כן. הוא היה איש הייטק. איש... בטוח איש הייטק. או פועל בניין. סנדלרים כבר אין לדעתי. אין. אז נשאר... אז הוא לא היה. פועל בניין, פועל בניין. כן? למה? הוא לא נראה לך איש הייטק? לא, לא היה אז הייטק, מה אתה מדבר? לא היה הייטק. הוא היה בן 17, לא היה הייטק. יפה מאוד. אני הייתי עובד. עובד? עובד בניין, אני אסביר. אבא של חבר שלי טוב, שאתם מכירים, זה בועז בן דום. וואו, אבא שלו היה קבלן ענק. אז אני הייתי כאילו, קם בבוקר, הולך לעבוד, אבא שלי שלא שלח אותי לבית ספר. כן. אז הייתי עובד עם עוד מישהו, אתה יודע, קושרים ברזל עם הזה. אז אני עומד ככה, לינדה, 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 לילי יסרה, לינדה. והפועל השני כבר עלה. אבל השתבח שמו ניסים דוב הצדיק. סוף החודש, רושם ליצ'י. די. ישבע באלוהים. עזוב את זה, איזה תנאים. אתה בא לעבודה, ישי לוי שר לך. מדהים. תן לי להיות עובד בניין. דני, זה בדיוק כמוך, אתה בא לעבודה, וישי לוי שר לך. בול. איזה כיף, איזה כיף. תקשיב, ישי, משהו, אתה יודע, אנחנו חברים, אבל צריך לפעמים להגיד את הדברים כאילו בפנים, לא להתבייש. ברור. ממי גנבת את הטלטלים?
תלתלי, אתה רוצה לשמוע את הסיפור האמיתי? בוא, כן, ספר לנו, הגיע אליי לשמוע. מייק לוק. ואחרי זה אני אספר לך את הסיפור האמיתי. מייק לוק? מייק לוק. מי זה מייק לוק? הוא כתב את השיר. אוקיי. כתב את השיר, מה? עכשיו הוא בא אליי בפוזה וזה, תשמע, יש לי פה להיט וזה. אמרתי לו, תשאיר את השיר. אני בזמן שלי הקליט אותו. אני לא זה, ואני ארצה עליו $3,000. אמרתי לו, תשמע, עזוב, לך, אני לא רוצה את השיר. לימים, איציק משהו הקליט אותו. איזה איציק? איציק, זמר אחד, איציק, איציק, שכחתי את השם משפחה שלו. אנחנו מכירים איציק קהלה. טלטלים שחורות, אלוהים ישמור. לא נכון. ואימא שלי, טלטלים שחורות. השיר יצא, נכנסתי לאולפן, הקראתי אותו. שוב לקשיר. אתה לא היית הראשון. אתה לא היית הראשון. אני לא הראשון. לא. אני לא. אז מי הראשון? האיציק הזה? השיר טלטלים שחורים זה קאבר בשבילי, אני עשיתי קאבר. לא, אוקיי, אז הם עשו, הם גם לא היו המקור. היה עוד מישהו לפני איציק. תקשיב, בשנות ה-60, תזכר בתקופה של שלישיית גשר הירקון וכל הלהקות האלה שהיו מי לפני איציק. הרבה לפני איציק הזה. הצחק עליי. הייתה משפחת סינגל, שזה כמו, הם היו משפחת בנאי של שנות ה-60 וה-50. אוקיי. ושייקה, שייקה סינגל. שייקה סינגל. בוא תשמע, הוא שר את השיר הזה. שייקה סינגל, בוא תשמע, תשמע. וכעת, ללהיט טלטלים. מאת הזמר שייקה סינגל. בקרוב, אריך נגד מלא. טלטלים, שחולים, נופלים על הטפיים. מושתי פנינות יפות אין העיניים ומות קלות ואף חתום ושפתיים מכל טוב ואיך שאת יפך במריאה דלים שחולים נופלים על הכתפיים. אתה יודע, כאילו דיברנו על סטארט-אפ מקודם, ה-AI, הבינה המלאכותית, זה משהו שתפס תאוצה, עוד מעט לא צריך לא שדרנים ולא זמרים ולא עובדי אולפן, כלום. אתה יודע שאני יש לי קבוצה בוואטסאפ של קריינים, אוקיי? כן, כן. והם כתבו שם, שאני לא זוכר איפה עשו את זה, לדעתי בשוודיה, תחנת רדיו פיתרה את כל המגישים, שאני לא אתן להם רעיונות אפילו. למה אתה מספר את זה ברדיו? לא, כי הסוף הוא טוב. ואז הם נתנו לשדרי AI להגיש כל השבוע, והם איבדו את כל המאזינים. באמת? והחזירו את כל השדרים חזרה. למה? הם היו יכולים לעשות דבר אחר, שגם המאזינים יהיו AI. יניב מורזובסקי, הגאון שלנו, תודה רבה על פועלך ועל מה שאתה עושה ומעולל פה. אלוף ה-AI. אלוף ה-AI. בוא נעשה כזה דבר, נצא לפרסומות, שתי איזה קפה, מינגה, הבאת לנו איזה הוגיות, משהו, אישה, לא אמרו לך? הבאתי, אבל זה באוטו. מה, איש חושב מהר, שים לב, חושב מהר. באוטו. אני, גם ברעיונות שלי, אני זורק. לא חושב ולא כלום. הכי טוב, תזרוק, תזרוק. שניים עד ארבע, בקיצור. תשמע, עכשיו אמיתי לגמרי, השיר יש לך שפעת, יצא איזה 3-4 חודשים אחרי ריקוד רומנטי שהיה להיט שפרק את המדינה. אוקיי. ואז אהרון המשוגע הזה, איפה, תכף הוא יבוא, הם הוציאו את הוא עושה שם חימום קולי, אני רואה אותו. הם הוציאו את השיר הזה. עושה שם גוגל מוגל עכשיו. יש לך שפעת, ועשה איתו, גזר עליך קופון, ערוץ הילדים ועניינים ורינגטונים. אתה יודע זה... לבריאות, לבריאות. לא, הוא לא שילם לך על זה. לא, הוא גם הרוויח מזה, אני אגיד לך למה. תשמע, אם זה אני תימני, זה בעיה. מה עשית שהחודש דרך אגב? אני אגיד לך מה הייתה, למה יצאתי פרייר אז? כי אז היה עם יואב גרוס ובני מנשה, הם לקחו את הפלייבק המקורי של אישי. זה היה הפלייבק המקורי. וואלה. אז הוא היה שותף בקורא, אחי, אתה מבין? היו שותפים. אם היינו מקליטים פלייבק חדש, היית מקבל רק על המילים, או על... אז למה שאהרון לא יקליט עכשיו? לא הייתי מקבל כלום. כלום. אז רק בגלל הפלייבק, קיבלתם. קיבלתם. תבדוק, קיבלתם. אז למה שאהרון ואישי לא יבצעו עכשיו את שפעת פה באולפן? שאהרון זה מלא בעצמו, לא נראה לי. אני רואה אותו מתחמם שם. הוא לא עושה דואט עם כל אחד, אהרון. די, בחייך. תבלה רק את הגוגל מוגל שהיה לך בולה את הגוגל מוגל, תגידו מה אתם זה עושים חרטות
ישי לוי זה זה. חבר'ה, אל תזלזלו בו, הוא יביא פה ביצוע. אה, זה חבל על הזמן. לא, אין לי כבר את הגרון של פעם. יאללה, יש לנו 5 דקות. יאללה. בוא נהניך לעשות את זה. אני גם... בטח, כנס אתה תעשה... יאללה, אני עושה קולות. תעשה קולות, תזרום איתנו, יאללה. בוא נלך לעמדה שלנו. אפשר להיכנס לוואלה, לראות אותנו, אפשר בטיק טוק, כל מקום שבא לכם. יאללה, בוא. בוא, ישי. אנחנו, הבטח לנו מיקרופונים, לא שומע את עצמי. הנה, אנחנו שומעים. אני לא שומע את עצמי. לא שומע? יאללה, בוא נתחיל. רגע, אתה שומע או לא שומע את עצמי? אני שומע, אני רוצה אבל שתביאו את דוקטור קרטוס, בגלל ש... אני באמת לא שומע את עצמי. אני מגביר לכולם את האוזניות. בדיוק, תפול, פול, תן פול, אל פחד. אז שימו לב, מחלה, אופה. או, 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 או. בגלל... אבל, או, זהו, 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 זהו. אז רק לי אני מנמיך. עכשיו, עכשיו אני שומע. רגע, כל אחד יעשה סי, סי. יאללה, יש לך שפעת, גרסת. זה גם יעקב היה עושה. אללה ירחמו. סי, אחד, שתיים. אחד, שתיים. תרימו לו. יאללה, בואו נתחיל למה אין לנו זמן. תן לנו מוזיקה. יש לך שפעת, 2024, גרסה חדשה, ישי לוי. שוט. לרחף. על הארון! לא מבין איך התקררת לי במערה, אמרתי לך להתלבש חם, יש שערה, אבל את יצאת עם גדקס וחזייה, ועכשיו את עם שפעת נומניה. יש לה שפעת, זה מדבק, אני בך לא רוצה לדעת, לא מחבק, תעזבי אותי הלילה, זה לא רומנטי, אני בורח, או תחשולח, בסוף העולם, יא סלם. לרחף. אני עכשיו יושב בבית ומשתעל, החיידקים שלך גרמו לי להתפתל, כואב בראש וגם בבטן, ויש לי חום, באמא שלך עשי טובה ואל תבואי היום. יש לך שפעת, זה מדבק, אני בך לא רוצה לגעת, לא מחבק, תעזבי אותי הלילה, זה לא רומנטי, אני בורח, אותך שולח לסוף העולם, יא סלם לך. תקראו לדוקטור קרטוס. קופת חולים סיום, אדבר דוקטור קרטוס. אני בחופשת מחלה עד להודעה חדשה. כן, גם רופא משפחה חולה, גם אנחנו בני אדם, אבל אם תקבעו אליי תור בפרטי ותשלמו כסף, אני אטפל בכם, למרות שאני חולה. אבסלה! יש טלפון, את לא שמעת שאני לא נשים לטלפון, יש פה סלנדים, יש לך שפעת, זה מדבק, אני בך לא רוצה לגעת, לא מחבק, תעזבי אותי הלילה, זה לא רומנטי, אני בורח, אותך שולח. יש לך שפעת, זה מדבק, אני בך לא רוצה לגעת, לא מחבק, תעזבי אותי הלילה, זה לא רומנטי, אני בורח, אותך שולח. לסוף העולם. הבצ'י עליק ועל הוצ'ק. שניים עד ארבע, בקיצור, שניים עד ארבע, הפודקאסטים של 103 FM.